בקשתך זה בדרך כלל לא. ומי שמחלק תיקים בסופו של דבר הוא ראש הממשלה, על פי האופן שבו הוא רואה לנכון לעשות את הדברים, כל אחד יש לו ודאי זכות להביע רצונות ומשאלות. בעיניי נכון יותר שזה יעשה פנים לפנים עם ראש הממשלה ולא דרך הודעות בתקשורת או במקומות אחרים, וכאשר ראש הממשלה ישמע את כולנו, בסופו של דבר ירכיב ממשלה, כולנו נדע מי יושב איפה. עבר ממשלה מאוד מאוד קשה באופוזיציה, כמו למעלה משנה. אני חושב שגם לחבריי וגם לי יש סבלנות עוד קצת ונדע הכול. למה יש לבית? כשאמרת על הזה, אנחנו רוצים לשחרר את מה אתה מבין? החלת ריבונות, נושא שהוא בקונצנזוס בתוך הקואליציה שלכם. אמרתי, כל הנושאים, אפשר לבחור כל נושא ולדבר עליו עכשיו. אני לא חושב שזה נכון, אנחנו צריכים לשבת עם השותפות ולהניח כל הנושאים על השולחן. בסופו של דבר להתכנס סביב הדברים שאפשר להסכים עליהם. ונדמה לי שגם בנושא הזה אמרתי שוב, הצהרות זה דבר חשוב לפעמים, אבל הרבה יותר חשובים המעשים. אנחנו הבאנו במדינת ישראל הכי קרוב שאפשר להחלת ריבונות, היינו כבר כפסע בעניין הזה בעבר, ואני מקווה שיעלה בידינו להמשיך בקו הזה, בלי הרבה מדי הצהרות, אבל עם הרבה מעשים. אתה אופטימי שהשפעה...